איזה גובה צריך להיות בכדי להתקבל ליחידות מובחרות. אז כשאני התגייסתי, הייתי בטוח שיש איזה מודל שביחידות מובחרות, יחידות תלי, צריכים להיות חבר'ה 1.80 מטר ומעלה, חסונים, הכל. ואז הגעתי, ואני אספר לכם מה קרה לי בגיבוש. ביום הראשון של הגיבוש, בעצם התגייסנו ביום חמישי, ובמוצא שהתחלנו את הגיבוש, וביום ראשון היה המסע הראשון. מסע הראשון, יצאנו מתל נוף, הייתי במחלקה, מישהו שהכרתי עם הכדורסל, שיחקתי כדורסל בהפועל תל אביב, עד כיתה י"א, ומישהו שהכרתי אותו, ששיחק בקבוצה אחרת, ענק, 2 מטר, סוס. אחרי איזה קילומטר שיצאנו לתל נוף, פתאום הבן אדם קרס, זהו. אמר, אני רוצה לעצור, אני רוצה להפסיק, חתם ויתור על הגיבוש. זה היה שוק ראשון. אותו מסע המשיך הלאה, זה בדיעבד, היה משהו באזור 20-25 קילומטר, מתל נוף לפלמחים, דרך לא דרך, באמצע הדרך, כל השרירים נתפסו לי, אני הייתי רץ מעולה, אבל לא תרגלתי הליכות ומסעות, ועוד עם משקלים, ופתאום התרסקתי. ואחד מהאנשים שהיו איתי בצוות, המדריך עזר לי לקום, ואחד האנשים, שמו גיטאי, שמבטחה הסתכלתי עליו, קטנצ'יק, 1.60 מטר, אולי 1.65 מטר, שם על היד ככה, חבק אותי, והולכים ככה, אני צולע ככה 100-200 מטרים שוני, עד שהשרירים השתחררו. וזה השוק כפול. ואז לאורך הדרך, גם בשירות הצבאי, פתאום אתה מגיע לטירונות בסנור, טירונות צנחנים, בפלוגה שיש שם החבר'ה משלדג, סייר צנחנים, עורב צנחני, ו-669 יחד, ואתה פתאום מסתכל ואתה רואה חבר'ה נמוכים, קטנים, שהם סוחבים את המאג. ואתה רואה חבר'ה גדולים שהם פחות חזקים. בקיצור, אין פה שום חוקיות. ולימים, כשהקמתי, אחרי שהשתחררתי את המסגרת הראשונה בארץ, הכנה לצבא, במחזור השלישי מגיע אליי אדם יקר, ששמו ניר, ניר פורז. מי שלא מכיר אותו, גגלו עליו, גיבור ישראל. ניר היה מפקד צוות בסיירת מטכ"ל, ונהרג בניסיון החילוץ של נחשון וקסמן, ב-14 לאוקטובר 94. ניר לא רק היה חניך שלי, אלא חבר נפש, ואני כל שנה מספר עליו ביום הזיכרון. אבל למה אני מראה לכם את התמונה של ניר? כי ניר היה 1.62 מטר, משהו כזה, מפקד צוות בסיירת מטכ"ל. ומי שיודע ומכיר, בסיירת מטכ"ל יש הרבה מפקדי יחידות, אוקיי, אמירם לוין ועוזי דיין ועוד רבים שהיו נמוכי קומה. יש שם הסברים בעניין הזה, הסברים מצחיקים, אבל השורה התחתונה, מי שמכם לא גבוה, תעיפו את זה מהצד, לכו בכל הכוח, תתכוננו, תכינו את עצמכם, מי שגבוה שלא יעוף על עצמו, בשורה התחתונה, מה שקובע זה הלב שלך, כמה אתה רוצה, וכמובן כמה אתה מכין את עצמך בצורה רצינית. שיהיה לכם בהצלחה, בין אם אתם 1.50 מטר, 1.60 מטר, 1.80 מטר, מה שיקבע בסוף זה מי אתם כבני אדם. ביי.